שלום חברים, מה שלומכם? אני לונדי, תודה שאתם צופים, הרבה תגובות על הסרטונים, זה תענוג גדול וכיף גדול. בקיצור, בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך מושכים כסף מקוינס, מעבירים את זה לפייר, ועל ידי כרטיס אשראי של פייר, שכבר קיבלתי אותו, אז אנחנו נמשוך את הכסף, אולי עוד היום. בוא נראה, לאט לאט. קודם כל אנחנו הולכים לקוינס, נכון? אז אני אכנס לחשבון שלי רגע, sign in, ואת הקפצ'ה, 054, אוקיי, לאט לאט זה מתעדכן, מקווה שקוינס, חבר'ה מי שלא יודע, שיראה את המצגת, יהיה לינק בתחתית הסרטון הזה למצגת של קוינס. יש כמה שאלות לא ברורות, אבל הם משלמים, רבותיי, הם משלמים המון, ויש למעלה מ1,800,000 אנשים, 1,800,000, אתם קולטים? אוקיי. אז בחשבון הזה יש לי 23 דולר, כרגע, כן? אני רוצה למשוך לפייר, בביטקוין יש לי, יש הזדמנות להשקיע עוד קצת, הנה, שימו לב, קודם כל, נגיד שאני רוצה להשקיע מהכסף שאני מרוויח, זה נקרא compounding, ריבית דריבית. אתם רואים שבביטקוין יש לי 10 דולר, 10 דולר? אוקיי, אז אני הולך לדיפוזיט. רושם פה 10 דולר, אני מסמן פה account balance, זה, אתם רואים, המינימום להפקדה הוא 10 דולר. אז מהרווח שלי אני לוקח account balance, לוחץ על invest, שואל אותי אם זה נכון, invest 10 דולר, אני רושם לו כן. אוקיי, זהו. Deposit is successfully saved. אז יש לי, השקעתי עכשיו עוד חוזה לחודשיים, 60 יום בקוינס, שכל יום הוא ייתן לי 3%, שזה חלק מהקרן, אני מזכיר, אבל לא נדבר על זה עכשיו. אוקיי, אז deposit זה היה. עכשיו אנחנו רוצים למשוך, יש לי כסף בפייר, כמה יש לי? 12 דולר, שאני רוצה למשוך את זה לחשבון בפייר, אוקיי? אז אני לוחץ על withdraw, אוקיי? לוקח בערך 48 שעות. לא יודע, בוא נראה, לפעמים זה לוקח הרבה פחות. אז אני לוחץ על פייר, כן? פייר, אלא אם כן אני רוצה לארנק שלי בביטקוין. אני לוחץ על פייר, ואני רושם כמה אני רוצה להוציא, אוקיי? סליחה, פה אני רושם את המספר חשבון שלי בפייר. להעתיק את זה מפה, ולרשום, להעתיק לפה, אוקיי? withdraw, לא רשמתי כמה, נו, דבי. אז הנה, אני מבקש 12 דולר למשוך. withdraw לפעיר, בוא נראה מה הוא כותב לי, האם זה כן, זה, תן לנו את הפין קוד, 4 ספרות, קוד סודי, מעולה, זה pending, 12 דולר, ייקח ב-48 שעות, בוא נראה, אני לא יודע כמה זמן זה ייקח, זה לוקח בדרך כלל יום, אז הסרטון הזה יצא כשאני אוכל למשוך את זה מהכספומט, בוא נראה, אוקיי? אוקיי, אז עברו להם השעות, ובלילה, בשעה 3 לפנות בוקר, כמו שאתם רואים, קיבלתי מייל מפייר שקיבלתי לחשבון 11.88 דולר, משכתי 12 דולר, זאת אומרת שהם לקחו אחוז עמלה, לכל מי ששואל, אחוז עמלה מפייר, סליחה, מקוינס לפייר, אחוז עמלה, אוקיי? עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה להעביר את הכסף שיש לי בפייר לכרטיס אשראי שאני אוכל למשוך את זה, אז אני נכנס לחשבון שלי בפייר, כבר נכנסתי, יש לי פה 46 דולר, כמו שאתם רואים, 46 דולר, ואני עכשיו רוצה להעביר את זה לכרטיס, אני רוצה למשוך הכל, אוקיי? אז אני לוחץ על my card פה, אתם רואים? my card, זה הכרטיס שיש לי, אני לוחץ עליו, ופה יש לי פה את כל האפשרויות לעשות דברים, אתם רואים פה fees and limit, אתם תגיעו לעמוד הזה, שתראו כמה עמלה וכמה זה, בעיקרון אין הרבה עמלה, זה ממש גרושים, ואפשר 200 דולר ביום, או אולי יותר, תלוי אם עשית ורפאי, אם העלית מסמכים ואישרת את החשבון. כל זה אתם יכולים לראות לבד. ועכשיו אנחנו הולכים לסנד, כי אנחנו בעצם רוצים לשלוח כסף מהחשבון שלנו לכרטיס אשראי של פייר, אוקיי? אז אנחנו הולכים פה, אנחנו רושמים כמה אנחנו רוצים להעביר, אני רוצה להעביר 46 דולר בעצם, שזה הכל. פה הוא אומר לי כמה, הנה 2.5% עמלה ועוד דולר כמעט, זה מינימום דולר, מקסימום 100 דולר כרגע ו-43.88, זה מה שאני אקבל בסוף. אחרי עמלות מתוך 46, 43.88, זאת אומרת 2 ומשהו דולר עמלה, אני לוחץ send ואז הוא אומר לי את כל הסיכום הזה, זה מה שאני אקבל, פה, confirm את הקוד שלי המאסטר קי
ו-successfully completed. זהו, אז כרגע עכשיו בכרטיס אשראי אמור להיות לי כסף. בואו נחזור לדשבורד, נראה, אין לי בדשבורד, אין לי כלום פה. אתם רואים, אין לי שום דבר. ב-My Card, מה יש לי? בואו נראה אם כתוב כבר. Refresh Balance, עדיין לא. זה עדיין לא הותקן, אבל עוד מעט זה יותקן. לא עברו כמה שניות וקיבלתי מייל, cash out, שיוצאתי 46 דולר מהחשבון. חוזרים לפייר כבר, הנה, בלי refresh, כבר יש לנו 43.88 בכרטיס. אז זה הכל נמצא וקיים. ועכשיו אנחנו נלך לבנקת וננסה להוציא את הכסף. אהלן חברים, מה שלומכם? בדיוק הגעתי לבנקת. בטעות רק עשיתי צילום תמונה, אז לא ראיתי את הסרטון שהוצאתי כסף. אבל הנה חברים, הנה הכרטיס של פייר. הנה הכסף שהוצאתי. 150 שקל. אתם רואים? 150 שקל עם הכרטיס של פייר. בקלות. אין כמו כסף שאתה מוציא, שלא עבדת עליו כל כך קשה, אתה מוציא את הכסף הזה מהבנקת. תענוג גדול, אומנם זה רק 150 שקל, אבל זה התחלה של משהו לפחות. יש תוצאה, אתם רואים שיש תוצאה לכל העבודה, לכל מה שאני עושה באינטרנט, ומנסה להראות לכם שאפשר, זה אפשרי, ואפשר שהכסף יגיע לכם עד הבית, או עד הבנקת. אז אני ממליץ לכולם, תעשו משהו, אם זה התוכניות שלי, אם תוכניות אחרות, תעשו משהו באינטרנט, תראו שזה עובד. גם אם לפעמים הולך פחות טוב, בסוף זה מצליח, כמו שאתם רואים, הנה ההוכחה. אז תסתכלו בערוץ היוטיוב שלי, תראו את כל הסרטונים, יש לכם שאלות, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, ונתראה במשיכה הבאה. יאללה, ביי.